אדוני ראש הממשלה, עסקאות תיווך מצריות שסיימו סבבים קודמים כשחמאס חי ובועט ואפשרו לו להתעצם שוב ושוב ולטבוח באזרחי ישראל כמו שלא קרה מאז השואה, זה בדיוק מה שהובלת בשני העשורים האחרונים, וזה בדיוק, אבל בדיוק מה שהבטחנו כולנו לא לעשות שוב הפעם. הסכמה לעסקה המצרית היא כניעה משפילה והיא הענקת ניצחון לנאצים על גבם של מאות לוחמי צהל הגיבורים שנפלו בקרב. היא גוזרת גזר דין מוות על החטופים ומעל הכל מהווה סכנה קיומית מיידית למדינת ישראל. אם חלילה תחליט להניף דגל לבן ולבטל את הפקודה לכיבוש רפיח באופן מיידי לצורך השלמת משימת השמדת חמאס, החזרת הביטחון לתושבי הדרום ואזרחי ישראל והשבת כל אחינו ואחיותינו החטופים לביתם, לממשלה בראשותך לא תהיה זכות קיום. אדוני ראש הממשלה, זהו רגע גורלי לעם ישראל, ההחלטה בידיך. שאב כוח וגבורה מיציאת מצרים ומההיסטוריה של העם היהודי, ממשה רבינו ומנחשון בן עמינדב, שהלילה, הלילה לפני 3,336 שנה, עמדו על הים, התגברו על חולשות של חלקים מהעם וקבעו את ההיסטוריה של העם היהודי. דבר אל בני ישראל ויסעו לרפיח עכשיו בכל הכוח. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות.